שמי גד, נפצעתי ב-1951, קניתי לא מזמן מחשב חדש, ויש בעיה עם, היה לי בעיה עם המקלדת, ופניתי למלבד. גד, ומה אתה רוצה? אני רוצה סידור שאני אוכל לתקתק את המקלדת. אוקיי, אז עשיתי לך פה תושבת, תנסה להלביש את התושבת על היד הימנית, יופי. עכשיו אנחנו נלביש על זה את האצבע המלאכותית. אל תיגע, אל תיגע. רגע, עכשיו ניתן לו את התווית הנכונה. עכשיו תנסה להקליד. עכשיו עם טוש יהיה לך יותר קל, אתה לא צריך להפעיל לחץ.